אל תיתנו למחשבות השליליות לנהל לכם את החיים. כי אם אתם חיים במחשבות שליליות, זה לחיות בגיהנום. הבעל שם טוב אומר, אדם נמצא איפה שהמחשבה שלו נמצאת. תדעו לשלוט במחשבה שלכם, זה אפשרי. אני אומר לכם, אני סבלתי הרבה מחרדות. זה אפשרי. היו לי ימים שהייתי יושב והמוח שלי היה רץ למקומות נוראיים. אולי ככה, וזה מדבר עליי, והוא מדבר עליי, וזה מלכלך עליי, ואולי יקרה ככה. אולי, למשל, אני אתן לכם חרדה שיכולה להיות לי, שאנשים לא יבואו יותר לשיעורים שלי. זה פחד מסוים שהיצר רע מכניס לי בלב, כן? יצר רע, שתבינו, הוא מחכה לכם בפינה. הוא כל הזמן מנסה להפיל אותך. איך אני מתמודד עם הפחד הזה? קודם כל, אני שואל את עצמי, אני בסדר? אני בסדר? אני הולך ישר בדרכו של האל יתברך. אני לא עושה שטויות. לא בורח ימינה, לא בורח שמאלה. אם אני בסדר, הכל יהיה בסדר. הפחד היחיד שצריך להיות לך בחיים, זה אם אני עושה את רצון השם יתברך. אם את עושה את רצון הבורא יתברך, אין לך מה, משמועה רעה לא יראה נכון ליבו בטוח בהשם, השם איתך. ואני תמיד אומר, ארום יצאתי מבטן אמי, וארום אשוב שמה. השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך, לא יקרה כלום. אני לא מאחל לעצמי שלא יבואו לי לשיעורים, אבל הכל בסדר. הכל בסדר. מה שבורא עולם מזמן לי לחיים שלי, זה הכי טוב בעולם בשבילי. לא מפחד לחיות את החיים, אני נהנה מהחיים, כי החיים הם בידיים של השם יתברך. אתה בידיים הכי טובות בעולם, אח יקר שלי.